תבין, לכן אמרתי לך שלפעמים כשאתה רוצה להסביר, זה כמו להגיד שאתה עושה מצגת עסקית, אתה לפעמים נותן המון הקדמה, ובסוף אתה נותן לו איזה פואנטה. אז למה לא אמרת את זה מהתחלה? כי צריך לעשות את ההכנה, כן, להכין, לתת לו את ההקדמות, את המבנה. עכשיו, אם אתה רוצה למצוא דרך קיצור, אם אתה רוצה למצוא דרך קיצור, לגרום לכולם להרגיש טוב, בבת אחת, לכל האנשים בעולם. לא רק בעולם הזה, לכל האנשים בכל הקוסמוס, שכולם מרגישו טוב בבת אחת, מה דרך הקיצור? שתוק. כן, אבל מה זה אומר לשתוק? אם אתה תשתוק, כולם מרגישו טוב. מה זאת אומרת? אם אתה תפסיק לרצות לשנות המציאות, אז מבחינתך כולם מרגישים טוב, כי המציאות טובה איך שהיא. טוב, אין דרך קיצור אחרת. ראית? מה הבנת? אז אני הבנתי שבעצם אין אפשרות כאילו לרצות את כולם. כי לאן שלא תלך, יהיו תמיד כאלה שלא יהיה אפשר לרצות אותם איזושהי סיבה. בצורה הזאת, לרצות את הצורה הפוכה לפעמים. כן. וש... קשה מאוד כאילו ליצור מכנה משותף לכולם. לא, אפשר למצוא. אפשר. אבל הוא נמוך. אבל לא, בטוח. כן. נגיד, מאש כולם בורחים. זה מכנה משותף מאוד, מאוד נמוך אבל. כאילו, מה אתה יכול להלביש עליו? אתה רוצה להלביש עליו איזה שכן גדול. כמו שיש כאן עוד מלחוץ מהם. ושהמכנה משותף לכל בעדה זה בעצם שום דבר. שום דבר, הוא אומר. כן, מכנה משותף אמיתי. כי תמיד יש איזה שונה. ועוד דבר, לגבי הבנה של משהו, כל הבנה של איזה דבר בעולם, הוא נגזרת של הבנה של שאר דברים, זאת אומרת, אם היה אותו, אז לא היינו מבינים. ולכן מוכרח שיהיה עוד דברים, כדי שתבין את הדבר שאתה... כאילו, מה שאמרתי, שבזכות זה שקראת כל כך הרבה דברים אחרים, אז שקראת את המילה האמת, זה פתאום סגר לך את המעגל. אבל יכול להיות שאם לא היית קורא אותה, אם היית קורא שעות העמוד האחרון, תבין, אז היית אומר, זה כאילו היית חווה, כאילו היית כזה חלש. כי עובדה שאת אותו דבר גם קראת קודם. את המילה האמת גם קראת קודם, וזה לא פתר לך את כל הבעיות. אבל ככה זה בכל ספר, בכל הצגה, מה? נכון? זה נכון, זה נכון, אבל הוא רוצה לדעת האם זה מחויב המציאות או אפשרי. מה זאת אומרת? הוא מנסה להבין, האם יש אופציה, מה? בעקיפים, כי הוא מגיע למשהו, ואז היום למה, מתחיל להתברבר וסתובב סביב הזה הזנה שלו. כמו זה צ'או צ'או עושים השנייה. רגע, אתה לא עונה לו. כמו צ'או צ'או נותן מכה, רק שנייה. קודם כל תמיד, למה אתה מסתובב? אם הבנת משהו, תמשיך להתיף את הדבר הבא. עכשיו שאלת למה הוא חשב ולמה הוא אמר, ואני רוצה שאחרים יקראו, ואני רוצה לתת את הספר כדי לא לקרוא באחרים. אתה עצמך עוד לא הגעת, מה אתה כל כך אכפת לך מהעולם ולאנשים אחרים? רגע, לא. תקשיב, זאת שאלה אחרת. אבל מה הבעיה אצלך? אותו בעיה שיש אצלו. מה אמרת לי אותה? אתה מה אמרת לי קודם? אמרת לי, תגיד לי, אם אתה עם הזמן שר שיר, ואתה אומר לו, תחליף לי את המילה? לא מתאים לך. לא, במוזיקה. כן, אני מבין אותך. אבל אני חושב שהשאלה שלו מוצדקת, אבל מה אני אמרתי לו? כי הוא שואל את הזמן, למה כתבת את זה? בוא תלמד אותי. אבל מה אני אמרתי? אני אמרתי לו שכשהוא לא יגיד לי שכחת, שגיד לי נראה לי שאולי שכחת. עכשיו, מה אתה שוגה בתפיסה שלך? קרה פה תהליך, תסתכלו איך זה עובד. קרה פה תהליך, הוא שאל אותי שאלה, ואני נראה מתודוסייה. עכשיו, אתה ראית אירוע. עכשיו, אתה בראש שלך מפרש את האירוע בצורה מסוימת. רגע. זה לכל כיוון. אני בא כניסה, שעושה הולדת לי. עכשיו, אתה יכול לפרש את זה לכל כיוון, עכשיו, הפירוש שפירשת את המציאות שקרתה פה, הוא אפשרי. כי יכול להיות שאתה בכלל לא הבנת מה דיברנו, אולי אנחנו מדברים בקודים ואנחנו הכי חכמים פה, אנחנו נעלים איזה דו-שיח כזה בצפונות ואתה בכלל לא קולט. לא, אבל אני צריך להגיד, לפני זה, איך אתה יענת?
אבל הפשע זה שאתה הנחת שמה שאתה מבין זה מחויב. רגע, ולמה אני אומר את זה? כי כשאתה שאלת את השאלה, אתה לא אמרת, תקשיב, אני מבין אותך בצורה מסוימת ולפי ההבנה שלי אותך, נראה לי שאתה לא בסדר. אתה לא אמרת, לפי מה שאני מבין אותך, נראה לי שאתה לא בסדר. אתה אמרת, אתה לא בסדר. לא, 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 אם היית איש אמת, והיית רואה מישהו רוצח מישהו, אז היית יודע שאתה רואה שהוא רוצח אותו. אולי הוא לא רוצח אותו. נגיד שאתה במופע קסמים, אתה רואה מישהו, הורג את הבחורה. אתה רוצח אותה, אבל לא רוצח אותה. מה אתה קורא? אני באתי רעיון. אבל אתה לא אמרת את זה. אבל אתה אמרת את זה, יש פה וידאו. שאתה מציג את הפרק. לא משנה, תלמד, אני נותן לך טיפ, תקשיב. זה לא באמת משנה מה הוא אמר. זה משנה מה אפשר ללמוד מזה. מה שאני מנסה להסביר... כן, מה שאני מנסה להסביר שנייה. מה שאני מנסה להסביר זה שכשאתה מביע את דעתך על משהו, תמיד תבין שאתה מביע את דעתך על מה שהבנת את המשהו. לא על המשהו, לא, אבל אתה, אבל אתה, אבל זה יש לך גישה אחרת, אבל זה לא ברור בניסוחים שלך. בחוויה שלך זה גם לא ברור. עכשיו תגיד את המשהו שלך. כאילו, אתה לא חווה את זה כפי מה שזה ברור. הוא בעצם, מה עכשיו אתה עושה? הוא האשים. תגיד, אני אבא, אני מבין שהוא האשים. אוקיי, אני מבין, לפי התבוננות שלי, בכל שאני טועה. עכשיו, הוא בעצם האשים. רגע, אבל מסתמתמת. לא, הוא האשים. לא, אני אבא שזה הנחה. בסדר, אני אבא שזה הנחה. אבל איך שאני רואה את זה לפחות, הוא בעצם האשים אותו בהתעסקות, בפריפריאליות, בכל מיני, מה הוא יודע? בכל מיני סיפורים. אבל הוא עצמו בעצם, בזה שהוא עשה את זה, הוא עושה בדיוק מה שהוא האשים אותו בעצם. לא משנה, בואו נתקדם. אז אתה לא היה כאילו... אני בכל מקרה, חברים, בכל מקרה, אני אישית רואה את השאלה שלו כלגיטימית. אני אגיד, רגע, לא, אני רוצה להסביר לך, כל שאלה לגיטימית, למרות ששום שאלה לא לגיטימית, אבל כל שאלה לגיטימית. אבל השאלה שלו, במצד האמת, היא שאלה הכי חכמה בעולם. בן אדם כותב ספר, הוא מנסה להבין למה זה נכתב ככה. זה למה נכתב אחד? לא, ואז זה נשאר. זה נושא אחר. הוא רוצה להבין... הוא שואל למה דווקא בפורמט מסוים ולא בפורמט אחר. אבל אני שואל את זה על כל דבר. אנחנו מכירים את התשובות שלי. אני מסביר לך, הוא קרא טקסט, והוא רוצה להבין... נגיד שעכשיו מישהו בונה רכב, אתה לא שואל אותו למה בנית את הרכב ככה? למה לא שמת פה משהו אחר? כשבוא נגיד עכשיו אני כבר... זה הייתה לי שאלה כזאת ששאלתי את הפרופסור שלי, שעשה את המבחנים לאיזושהי... פרק שעשינו בפסיכולוג. עשיתי להבין, כאילו, אתה יודע, איך כאילו מחברים למפען ומה בוקים ומה זה. הוא אמר לי שאלה מאוד פשוטה. מאוד פשוטה. אתה שואל לי שאלות מצוינות, כרגע זה לא מקום שלך. נכון. כאילו, אתה לא יכול, אם תהיה, כשאתה נגיע לרמה הזאת, אוכל להבין מה עכשיו אני יכול להגיד לך. אין לך עדיין את הידע הזה. אתה תעצור עכשיו. רגע, אבל זה בדיוק הפשע של המורה שלך. אתה יודע למה המורה שלך לא יושב פה? כי הוא לעצמו אומר שיש דברים שהוא לא יכול להבין. כל הגישה עקומה. מה אתה חושב שכשיש לו שאלות על היקום, הוא אומר, לא, זה לא הדרג שלך, זה מה שהוא אומר לעצמו, זה מה שאמרו לו קודם, זה מה שהוא אומר לך. עכשיו אני רוצה לספר לכם סיפור. סיפור זה בסדר, אוקיי? הייתי באיזה קטע של דתיים, דיברתי איתם. דו-שיח. כן, דו-שיח. דו-שיח, לפעמים אני משוחח. אתה אקסטרם סקרן. אחר כך אני אתכת את הריך את השעה. לא, זה בשבועות האחרונים, זה משהו מעניין. ממש לאחרונה. אה, אתה נוגע. אתה אומר, אולי זה היה לפני הרבה שנים. לא, עכשיו. טוב, טוב, בוא נתקדם בסיפור. בסיפור טרי. עכשיו תסתכל. עכשיו, דיברנו שם על הנושא של משה רבנו. אז הטיעון שלי היה
שכל אחד יכול להיות כמו משה רבנו. כל אחד, בתוכך יש, איך זה התחיל, מישהו שם אמר, אבל מזה עכשיו אנחנו נגנס לשיחה חדשה, אז נעשה את הבודידו נפרד. טוב, את הנושא הזה הבנו? לא, אני רק... כן, אז בוא נמשיך לנושא הזה. אני רוצה לדעת, אחרי כל מה שהוא שאל, הבנתי, סבבה, הוא בא בנקודה אחרת. מה אכפת לי אם אני הולך לפעולה בו לסרט מטריק, בסופו של דבר אני מקבל את הוואר שלי? אני אסביר לך, אני אסביר לך. הוא... רגע, תעצור, רגע, תעצור שנייה. קודם כל, גם אם הסרט טוב, אם הסרט ממש עשה לך את זה, אתה הולך לבימאי ואומר לו, תעשה עוד סרט. איזה עוד סרטים יש לך, נכון? בשאיפה שאני יכול להגיד. אתה אפילו הולך ללמוד למה את הבימאי. נכון, נכון, אז הוא הגיע אל הבימאי, אז הוא מנסה להבין דרך החשיבה של הבימאי. אם אתה עכשיו הולך למסעדה, ואתה אוכל אוכל מה זה טעים, אתה לא שואל את השף איזה תבלין יש בזה? כן, מתכון. אתה לא אומר לו, תגיד לי, למה הוספת פה את זה? זה חשוב? למה אתה שואל אותו, מה אכפת לך? כי אתה רוצה ללמוד. כי הוא מנסה להבין מה התהליך שקורה מאחורי הקלעים.